אני רוצה לדבר איתכם היום על ההרגל הזה שנקרא הכרת תודה. אני יודע שהרבה מנטורים, יועצים, מאמנים, כולם מדברים על ההרגל הזה ואומרים עד כמה זה חשוב. כן, גם אני אומר שזה מאוד חשוב. יש לכך סיבה אחת אגב, כי אתם רוצים להיות במצב רוח חיובי. מסיבה אחת מאוד פשוטה, מה שמתמקדים בו גדל. תתמקדו ברע, תקבלו עוד רע, תתמקדו בטוב, תקבלו עוד טוב. ככל שאתם תהיו במצב רוח חיובי, אתם תראו את הדברים הטובים, וזה כמו לופ של גלגל חיובי שבעצם יביא לכם עוד ועוד ועוד טוב. לכן אגב, אנשים מאוד פסימיים מקבלים את כל הדברים הרעים שבחיים, ואנשים מאוד אופטימיים מקבלים את כל הדברים הטובים שבחיים. האם זה אומר שלפסימיים אין טוב או שלאופטימיים אין רע? יש. אבל השאלה היא על מה אנחנו מסתכלים, כי מה שאנחנו מתמקדים בו גדל. עכשיו, מה אני בעצם רוצה לחדש לכם? נכון שכולם אומרים להכיר תודה על מה שטוב, זה קל, סופר קל. אני אומר להכיר תודה גם על מה שרע. מפתיע? לא בדיוק. למה? תנסו להיזכר רגע באיזשהו אירוע שלילי שקרה לכם בעבר. עכשיו, האירוע הזה הוא חוליה בשרשרת של עוד הרבה מאוד אירועים. האם אתם יכולים לראות באחד האירועים שהיו תוצאה של האירוע השלילי הזה משהו חיובי שקרה? אין סיכוי שלא. תמיד מרע יוצא גם טוב. לכן אל תמהרו לתייג אירוע רע כרע. כי אולי בלי הרע הזה לא הייתם מקבלים את כל הטוב שבהמשך. וזו הגדולה שבהכרה תודה גם על מה שרע. תחשבו עכשיו על אירוע שלילי שקרה לכם בעבר. ותשאלו את עצמכם את השאלה הבאה. אם הדבר הזה לא היה קורה, מה הייתי עלול לפספס שהוא טוב בחיים שלי? אתם תחשבו על תשובות, אתם תופתעו מהתשובות, ואתם תתחילו להפסיק לתייג דברים כרעים, כי אתם תבינו שגם בתוך הרע יש הרבה מאוד טוב. מכירים אנשים פסימיים? מכירים אנשים שכל הזמן מסתכלים על הרע? תשלחו להם את הסרטון הזה. תשנו את הגישה שלהם, תשנו את החיים שלהם. נתראה בסרטון הבא.